אבל הידיעה הזאת לא ממלאת אותך לסוף. איך אני יודע? כי עובדה שאת לפעמים אומרת, לפעמים את אומרת, תראה, אין לי שאלה כי הכל נכון, ולפעמים את אומרת, אתה לי שאלה כי שאלתי ולא קיבלתי תשובה, אז אני לא יודעת. כאילו, את לפעמים נמצאת באין לי שאלה, כי שניהם נכונים, ולפעמים את אומרת, אין לי שאלה כי לא יודעת, כי לא מצאתי תשובה, אז אין לי שאלה, אז אני לא שואלת יותר. עובדתית זה נכון? לפני שבוע. אז למה לא ש... אז מה לא הבנת? אז עוד שאלתי, עוד איך פעתי, איך לשאול שאלות, איך זה... עוד לא תפסתי את העניין, פתאום לפני השבוע וחצי, פתאום כאילו כן הבנתי ש... בוא נראה... אני אכלו מה לשאול, כי זה הכל. בוא נראה אם תצליחי להבין אותי, תקשיבי. אוקיי. אם לפני שבוע וחצי הבנת משהו, הבנת אותו בגלל שנתתי לך מידע, בגלל שקיבלת מידע מסוים. כאילו שמע, הבנת משהו, ואז הבנת ש... מה שהבנת. עכשיו, כדי להגיע לידיעה הזאת, יש שאלה שמובילה לידיעה הזאת. לדוגמה, ואז גיליתי שככה וככה, ומאז הבנתי שקרה בגלל. אבל יש איזו שאלה שיכולה, שאם היית שואלת אותה לפני שלושה חודשים, אז השאלה הייתה מביאה לך את התשובה, ואז היית מגיעה להבנה הזאת קודם. יש כאילו, מה שהבנת, זה היה בעקבות מידע מסוים. עכשיו הבנתי, הנה ראיתי, מה ראיתי? עכשיו, למה ראית? כי הסתכלת. עכשיו, המידע הזה היה קיים גם קודם. נכון, אבל לא הבנתי אותו. ולמה לא הבנת אותו? כי לא הסתכלת, לא היית מוכנה להודות שאת לא מבינה אותו. זה בא לי פתאום, אני אומרת, אפילו לא יודעת אם אני עשיתי משהו. תקשיבי, עובדתית, עובדתית. ישבת על הכיסא, שמעת הרצאה, ופתאום הבנת. לא משנה, הקשבת, היית, לא משנה. פה ישבת. לא, זה היה בבית, בבוקר ישבתי, פתאום לא יודעת מה קרה, פתאום הבנתי, אפילו לא עשיתי כלום. יפה, לא, זה לא שלא עשית כלום, המוח שלך חשב על משהו, כן, אז גם 8 חודשים אני שומעת מה שאמרת, אבל לא הבנתי. זה אני מסכים איתך, אבל הקטע הוא שאת חשבת שנגמר לך כל השאלות. לא, לפני זה לא. לפני זה היו לי הרבה שאלות. איך להגיע לזה? מה זה אמת? מה זה... אני אסביר לך עוד פעם. לפני שבוע וחצי הגעת להבנה. זה אומר שלפני שבועיים היה לך חוסר הבנה. נכון. אז למה לא ביטאת אותו? למה? אני כן הייתי שאלת שאלות. לפני שבועיים? היום זה יום ראשון שהיא באה בלי שאלות. מה, את עובדת עלינו? לא, לפני זה אני שאלתי... את יודעת כמה וידאוים יש לנו שאלך שואלים שאלות? אני לא יודעת מה אני שואל, כן, אבל בתוכי אני לא... אני הרגשתי שחסר לי. עכשיו השאלה היא... עכשיו השאלה היא זה, למה לא הצלחת לבטא את זה החוצה? אני כן הייתי שואלת, חייב לשאול שאלות, תן לשאול שאלות. מיליון פעם שאלתי את זה. לא, בסדר, אבל... אבל בסוף לא שאלת אותה. שאלת איך לשאול שאלות, אבל לא שאלת השאלות עצמה. אם יש ואין, אתה כל מה היית מדבר על זה? עוד פעם, עוד פעם. לפני שבוע וחצי, נגיד בערך, הבנת משהו. מה הבנת? הבנתי פתאום, אני זוכרת את זה, פתאום בא לי מנערה שאני גם רוצה משהו, גם לא רוצה, ואין הבדל ביניהם. פתאום זה... ואז פתאום ראיתי שזה הכל. אוקיי, עכשיו, ההבנה הזאת באה לך מתוך מה? אני אזכיר לך, זה בא מתוך זה שלפני כן חשבת על משהו אחר. כאילו משהו הוביל למשהו, הוביל למשהו, הוביל למשהו, עד שהבנת ש... יכול, אני לא זוכרת איך זה קרה, אז אני מסורר לך, בעיקרון זה הבנה. מביאה לה, זה כמו הר, כאילו כמו פירמידה. עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר. אוקיי? שמשהו מוביל למשהו. עכשיו תראי, אבל לא... אני אמר לך בעיקרון, עובדתית.
אם הבנת משהו חדש, זה אומר שלפני כן היה לך אי הבנה, ולא יכולת להגדיר במילים מה, ואם הייתי לפני שלושה שבועות, אומר לך, תשאלי שאלה, מקסימום יכולת לשאול איך שואלים שאלות. אבל לא שאלת את השאלה שתוביל אותך למה שהבנת לפני שבוע וחצי. אני מסכימה איתי? כי לא ידעתי לאן אני תוביל אותי. איך אני ידעתי מה לשאול? אני אתן לך דוגמה, בוא נגיד ניקח דוגמה. נגיד המילה מטוס, איך אני יכול לדעת מה זה מילה, איך אני יכול לשמוע על מטוס? אם אני אשאל מישהו, תגיד לי איך אני יכול להגיע מפה לשם בחצי שעה, מפה לצד השני, אז הוא יגיד לי באמצעות מטוס. עכשיו בואי נניח שבן אדם היה מדוכא בבית, שהוא רוצה לטייל בעולם, הוא מדוכא. והוא לא יודע שיש מטוסים. הוא אומר, איך אני יכול להגיע לצד השני של העולם, איך אני יכול, אין לי אפשרות, ואז הוא פתאום עשה איזה דברים מסוימים, ופתאום הוא אומר, הנה יש מטוס. ואז הוא אומר, עכשיו נפתחו לי העיניים, עכשיו הבנתי שאני חופשי, שאני יכול לנוח למקום למקום. עכשיו, את ההבנה הזאת, את המידע, מה הוא קיבל? הוא קיבל מידע, שיש מטוס, שבמצעותו אפשר לטוס למקום למקום. זה המידע שהוא קיבל. עכשיו, המידע הזה, הוא יכל לקבל אותו קודם. איך הוא יכל לקבל אותו קודם? אם הוא היה שואל מישהו, תגיד לי, איך אני יכול להגיע מפה לשם בחצי שעה? עכשיו, זאת אומרת שההבנה שלו, שפתאום הוא הביא, נפתח לו, מה באמת, אפשר לטוס למקום למקום, מבין את זה? נגיד שמישהו במדבר לא ידע, בשבטים לא ידע, פתאום הבין. עכשיו, ההבנה הזאת הגיעה לו בעקבות שמישהו סיפר לו. נגיד שמישהו סיפר לו, אמר לו, אתה יודע, יש מטוס. אבל מה שקורה זה שאת אותו מידע הוא יכל לקבל קודם, אם הוא היה מוכן להוציא מתוכו את השאלה, את החיסרון, לבטא את החיסרון, להגיד, אני רוצה לדעת איך אני מגיע מפה לשם. אם הוא יכול לבטא את החיסרון. רבי נחמן אמר פעם, אני יכול לפתור לבן אדם את כל הבעיות שלו, אבל הוא צריך לבוא לספר לי מה הבעיה שלו. כאילו, כי כדי שאני אוכל לתת לך את הפתרון, אתה צריך לשאול את השאלה, אם אתה לא מוכן להודות שיש לך בעיה, אני לא יכול לבוא לך את הפתרון. למרות שכן, אני כן בסופו של דבר אביא לך את הפתרון, אבל אם תשאל את השאלה, אז תוכל לקבל את הפתרון קודם. עכשיו, מה קרה אצל ההוא שגר במדבר? מה שקרה אצלו, שהוא היה מאוד מבואס מזה שהוא לא יכול לטייל בעולם, מבואס, אבל הוא לא הצליח להכיל את הביוס הזה, אז הוא אמר, לא צריך, אני טוב לי איפה שאני, אני טוב, אין לי חסרונות, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב. אבל בתוכו הוא מאוד רצה לטוס, הוא מאוד רצה לעבור ממקום למקום. אבל כל פעם שהוא היה חושב על זה, אבל אין אפשרות, אין אפשרות, אין אפשרות, אין אפשרות, הדחיק את השאלה. עכשיו, אם באמת, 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 היה לו טוב איפשהו, באמת, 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 והוא באמת לא היה רוצה לטוס לשום מקום, בשום צורה, אז אם מישהו היה מספר לו שיש דבר כזה מטוס, הוא לא מבין מה זה אומר בכלל, מה זאת אומרת מטוס, אבל למה שאנשים בכלל יעברו ממקום למקום? כאילו, הוא לא היה מצליח להבין מה זה מטוס, כאילו, כדי להבין מה זה מטוס, שעוברים ממקום למקום, אתה צריך להצליח להזדהות רגשית עם השאלה איך עוברים ממקום למקום. אם אין בתוך אחת השאלה איך עוברים ממקום למקום, אז אתה לא יכול לקבל תשובה שאם מטוס עוברים ממקום למקום. זאת אומרת, כדי להבין אם מטוס תשים ממקום למקום, אתה צריך שתהיה בתוכך שאלה איך תשים ממקום למקום. אם לא תהיה בתוכך שאלה איך תשים ממקום למקום, איך עוברים ממקום למקום, לא תוכל להחזיק בתוכך את המידע שבאמצעות מטוס אפשר לנוע ממקום למקום. עכשיו, אם שסיפרו לו על המטוס, הוא אמר, עכשיו הבנתי שאפשר איך עוברים למקום למקום, באמצעות מטוס, זאת אומרת שכבר קודם הייתה לו את השאלה שמובילה לדבר הזה. קודם הייתה לו את השאלה איך עוברים למקום למקום. אז אלא מה? אז למה הוא לא, אז למה, מה קרה? זה שהוא לא שאל את זה. הוא לא שאל את השאלה, למה הוא לא שאל את השאלה? יכול להיות שלא נתמי לשאול, יכול להיות שהוא גם הרגיש לא נעים. אם הוא ישאל את השאלה, כלומר, ואם לא יהיה איך לנוע, מה זאת אומרת? אבל אין אפשרות. למה שאני אשאל? אין אפשרות. אבל מה שאני מנסה לומר, שלכל הבנה, בנויה על
על, על, על איזה מידע, על איזה ידיעה. כן. הייתה לי שאלה כל הזמן, איך להבין? בואי לא נדבר עלייך באופן פרטי, בואי נדבר באופן כללי. מה נדבר באופן כללי? בואי נדבר בכללי. אני אומר כעיקרון. לדוגמה, בן אדם אומר, ואז הבנתי שהכל אחד, נגיד. אוקיי, הבנתי שזה אחד. עכשיו, כדי להבין שאין הבדל בין דוגמה, נגיד שמישהו אומר לך טיפשה, נגיד, ואת אומרת, כן, אני גם טיפשה. אוקיי, עכשיו. ההבנה הזאת, נגיד, קיבלת אותה לפני שבוע וחצי. אתה אומר, נכון, אני באמת גם טיפשה, נכון. עכשיו, זאת אומרת, מה הבנת? הבנת שאת כל דבר. זה מה שהבנת. עכשיו, מה אמרנו? אני כל דבר.